תודה רבה, קודם תודה שבאתם. אני חושב שאתם רואים שהחבר'ה של New Med Energy הרבה יותר רציניים מהחבר'ה של דלק קידוחים, זה ברור. אני מאוד מתרגש, ואני רוצה להתחיל דווקא במה שבדרך כלל מסיימים. אני רוצה להתחיל בתודה לצוות הנפלא של דלק קידוחים, שהוא מהיום הצוות הנפלא של New Med Energy. תודה לדירקטוריון שלנו, ורשות גבי לס, שתמיד משחרר ונותן, יודע לתת חבל, אבל תמיד לא מהסס לשאול את השאלות הקשות, אז תודה לכם. תודה למר תשובה על התמיכה ארוכת השנים, שתמיד, תמיד, בימים הכי קשים, אומר חזון, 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 ובועט אותנו לעבוד, אז תודה. ותודה לכם, המשקיעים שלנו. יש פה הרבה פנים מוכרות, הרבה אנשים שהולכים איתנו דרך, אני בדלק משנת 2009, יש פה פנים שפשוט מלווים אותנו מאז ועד היום. וכמובן, אני לא יכול בלי לסיים ולומר תודה לגדעון תדמור, שהלכתי איתו יד ביד לאורך כל הדרך, ומכבד אותנו פה בנוכחות שלו. אז אחרי החגיגות והמסיבות והטקסים וכו', נעבור לעבודה. והאמת שבשנה, שנתיים האחרונות עשינו עבודה מאוד משמעותית על האסטרטגיה שלנו, לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו רוצים להיות. והתוצאה היא לא איזושהי תוצאה של, הייתי אומר, טרנד, שאנחנו באים ומסתכלים רק על העולם הירוק כי זה טרנדי היום, אלא בעצם של העבודה מעמיקה שאמורה להציג בפניכם תוכנית אסטרטגית שמסתכלת לא רק לעשור הקרוב, אלא 20-30 שנה קדימה, איפה New Med Energy תהיה, ובכלל, לאן העולם האנרגיה הולך. ואנחנו היום בעצם נדבר, נתחיל בלחם והחמה שלנו, נדבר על כל העולם של הנכסים שלנו, לוויתן, אפרודיטה, אופטימיזציה של הנכסים, מה יש לנו, איך אנחנו עושים ממה שיש לנו יותר, נדבר על שלב ב', איך אנחנו לוקחים את לוויתן, מרחיבים אותו, איך אנחנו רואים את הפיתוח של אפרודיטה, משם נעבור למה שאנחנו קוראים regional ties, בסך הכל בעשור האחרון, הצלחנו לייצר מערך קשרים במזרח התיכון ומעבר לזה, גם במפרץ הפרסי ובכלל במדינות הים התיכון, ואנחנו שאלנו את עצמנו איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה, שהוא נכס, שהוא משהו אמיתי וקיים ומוחשי, וממנפים אותו לערך נוסף עבור המשקיעים שלנו, אז נציג בפניכם את המחשבות שלנו בעניין הזה. לאחר מכן נעבור ונדבר על תוכנית ה-ESD שלנו, על העולם של סביבה, של ממשל תאגידי, של מעורבות חברתית, איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה שאנחנו עושים, ועושים לא מעט, גם מביאים אותו באופן שקוף אליכם, אבל גם שמים לעצמנו יעדים קדימה, שהם יעדים מדידים, שאתם יכולים לעקוב משנה לשנה ולהבין שלצד העשייה העסקית, אנחנו גם עוסקים בזה. ונסיים, נסיים בעולם החדש, בעצם בחזון שלנו לדלקים אלטרנטיביים. אני קורא לזה דלקים אלטרנטיביים כי זה לא רק אנרגיות מתחדשות, אלא בעיקר אנחנו רוצים להסתכל על מימן, מימן כחול. מימן כחול מיוצר מגז טבעי. כשמסתכלים על הזירה הגלובלית, יש תחרות אדירה בזירה הגלובלית על השקעות במימן. אם אתם רואים את המספרים שהסעודים והאמירטים והאמריקאים וגם הרוסים משקיעים במימן ויכולת ייצור מימן מגז טבעי, אנחנו מדברים על עשרות מיליארדי דולרים מתוך ראייה שמימן יהיה דלק העתיד, דלק נקי וחף מפלטות, אין מזהמים ואין מגזי חממה, ואנחנו רוצים להיות שם. ויש לנו יכולת להיות שם, כי יש לנו הרבה גז טבעי, והוא הבסיס לעניין הזה. אז ברשותכם, בלי הקדמות נוספות, נצא לדרך. אז נתחיל במה היה לנו. ובגדול, אני מאוד מאוד שמח להסתכל על השנה, על שנת 2021, ולבשר לכם בעצם איפה היינו. נתחיל במאגר לוויתן. מאגר לוויתן, כפי שאתם יודעים, הוא מאגר של 23 TCF. פרסמנו רק השבוע, ראשית השבוע, דוח משאבים עדכני. חשוב לחדד כמה דברים על מאגר לוויתן. הגיאולוגיה, זה מאגר פנטסטי. זה מאגר עם איכויות נדירות,
ראשית, אנחנו מדברים על מאגר שמכיל יותר מ-99% מתאן, זאת אומרת, גז טבעי, נקי, מתוק, אין בו H2S, גופריות, אין בו דברים שבדרך כלל בתעשייה שלנו מספחים את ההפקה. לכן אנחנו יכולים להיות גם בטוחים בעלויות תפעול שלנו שנים קדימה, בקאפקס שלנו שנים קדימה, כי אין הפתעות. אם אני אשווה את זה למאגרים אחרים באזור ורואים את זה, יש מאגרים אחרים באזור שיש בהם גופרית. גופרית יכולה לשרוף בערות, יכולה לפגוע ביכולת הזרמה בצנרות. אנחנו באמת פורצ'ן להיות עם מאגר באיכות גבוהה. איך זה מתבטא? זה מתבטא בפרמביליטי של המאגר. המאגר, כל באר בלוויתן, יכולה לעשות עד 400 מיליון ליום, 4 BCM במושגים שנתיים מבאר אחד. אין דברים כאלה בתעשייה הגלובלית. זה מאוד נדיר, ואנחנו שמחים שאנחנו שם. יש לנו, כפי שאמרתי, גז נקי, מאוד מאוד ברור לנו עלויות ההפקה, ברורות לנו עלויות ההפקה קדימה, וזה נותן לנו ביטחון על היכולת שלנו להסתכל על הקאפקס ועל האופקס שאתם רואים ב-DCF'ים, ולדעת שבמסגרת הזאת אנחנו יודעים להפיק את המאגר. מאוד חשוב, כי הסיכונים בהיבט הזה הם מוגבלים. כשאנחנו יצאנו לדרך עם לוויתן בראשית שנת 2021, הסתכלנו על השווקים, ישראל, ירדן, מצרים, הסתכלנו על היכולת הובלה שלנו למצרים, כי היה ברור לנו שהשוק שם, ודיברנו במרץ 2021 על תחזית למחירות של כמעט 10 BCM. לאחר 3-4 חודשים הבנו שאנחנו הולכים לעקוף את התחזית הזאת, התקנו את התחזית ביולי 2021, ודיווחנו על קצת יותר מ-10 BCM. אנחנו סיימנו את 2021 עם מחירות של 10.7 BCM, הרבה מעבר לתחזית שלנו. כשיצאנו איתה, כולם אמרו לנו שאנחנו קצת משוגעים, איפה תשלחו את הגז הזה, אז נראה לכם לאן. ואני חושב שהבשורה היא לא רק זה. הבשורה היא, אתם תראו את זה, כל מולקולה שטכנית יכלנו להעביר למצרים, המצרים צרכו. ואנחנו נראה את זה, זה בעצם מה שנותן לנו ביטחון גם על העתיד. אבל המחירות האלה והמחירות קדימה, וכפי שתראו תכף גם בשווקים, אם אתם לוקחים, אנחנו לא פרסמנו עדיין את התוצאות של הרבעון הרביעי, אז אנחנו לקחנו פה שנה אחורה, התחלנו ברבעון הרביעי 2020, ותראו איך נראית שנה. אז א', יש עלייה מתמדת, זה ברור, ברור לכם שהרבעון הרביעי 2021 הוא הרבה יותר טוב מהרבעון הרביעי 2020, אבל עדיין בואו נראה את המספרים של שנה. המספרים של שנה שלמה מביאים את ניומד אנרג'י קדימה, להיות שותפות גוף של אבידה של 600 מיליון דולר בשנה, ושוב, עדיין אין פה את עליית מחירי הנפט וכו', זה גוף, וכל אחד יכול לעשות את המכפילים לעצמו. וזה חלק ממה שאנחנו מביאים בניומד אנרג'י. אנחנו מביאים תזרים מאוד יציב, שמאפשר לנו בוורטיקל אחד לחלק למשקיעים שלנו רווחים קבועים שנים קדימה, ולהיות חברת אילד. אבל מצד שני, להמשיך לעבוד על צמיחה, על צמיחה קודם כל באופטימיזציה של הנכסים שלנו, ולאחר מכן צמיחה שנובעת גם מהיכולות שצברנו, ונדבר על זה. אז עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על סיכום השנה בהיבט הייצוא, אפשר לראות פה דבר נפלא. אפשר לראות שלמעשה יש לנו ייצוא מאוד מאוד קבוע, בטוח ואמין. בהיבט הזה אפשר לראות שירדן כמדינה צורכת באופן יחסית קבוע עם עונתיות מוגבלת. אנחנו נדבר על ירדן באופן ספציפי. אבל מה שחשוב לי שתראו פה זה את הסיפור המצרי. ולמה זה חשוב שתראו? כי תראו, כשיש פחות ביקושים במשק הישראלי, אז טכנית הצלחנו להעביר קצת יותר למצרים ברבעון הראשון 2021, כי מרץ הוא חודש מיילד, הוא חודש שיש פה פחות ביקושים, אז היה לנו יותר גז להעביר למצרים. ובקיץ אנחנו היינו הבוטלנק, אנחנו היינו אלה שבעצם המצרים רצו עוד, ואנחנו טכנית לא יכלנו להעביר. נראה לכם איך פתרנו את זה, איך אנחנו פותרים את זה, איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו נעשה יותר. ואם אני מסכם את השנה,
אז אנחנו יצאנו ממאגר לוויתן בלבד בשנת 2021 למצרים, למעלה מ3.25 BCM. אני לא חושב, אם תלכו לכנסי משקיעים שהיינו ביחד, אמנם במקומות אחרים, ב-2016, 2017, 2018, שדיברנו על יצוא למצרים, לא הרבה האמינו, אבל תראו את המספרים, והמספרים האלה יגדלו משנה לשנה. לא בגלל הגיאופוליטיקה, הם יגדלו בגלל צרכים כלכליים אמיתיים, בגלל ניתוח של היצע וביקוש, ניתוח של דלקים אלטרנטיביים, ניתוח אמיתי של כלכלה. אנחנו נשענים על אדנים כלכליים ברורים. וכשאני מסכם, ראיתם את הסך הכל, למעלה מ5.5 BCM יצאו, מתוכם 0.9 BCM גם תמר, אנחנו במגרש משחקים מאוד משמעותי. עכשיו, אני אנסה לקחת אתכם קדימה, כי מה עשינו על הכיפק, אני מניח מעניין אתכם לא פחות קדימה, ואנחנו נעבור שוק-שוק וננתח שוק-שוק ונתחיל בשוק הישראלי. אז יצאנו, הסתכלנו על העשור הקרוב במשק הישראלי, ואנחנו יוצאים מ-2020. מה היה צריכה בפועל 2020 במשק הישראלי? אנחנו רואים 12 BCM. ואז אנחנו לוקחים סגמנט-סגמנט בגידול או בירידה ומנתחים אותו. ואנחנו מתחילים בדבר הכי פשוט, population growth, הגידול באוכלוסייה, חברים, בסופו של דבר גידול יחסית קבוע לאורך כל השנים, הגידול באוכלוסייה מביא לנו עוד כ-3.7 BCM עד 2030, מוביל אותנו למעלה מ-15 BCM, ממשיכים עם הצמיחה הכלכלית, אני מתעלם מצמיחה כמו השנה, שתהיה צמיחה מאוד משמעותית, אני מסתכל על ממוצע רב שנתי יחסית קבוע, עוד 1.6 BCM, יש פרויקטים שהם פרויקטים ברורים, שאנחנו מדידים, שאנחנו יודעים מה הם, כמו למשל המתקן ההתפלה או מתקני ההתפלה, ובמיוחד זה שיוקם בגליל המערבי 300 מיליון קוב, אנחנו רואים עוד 0.5 BCM של ביקוש. הסיפור במשק הישראלי, אנחנו מדברים על זה שנים, הוא הפחם. חברים, היום אנחנו פה יושבים. בשנת 2022, מדינת ישראל תמשיך לייצר 25% מהחשמל שלה מפחם. פחם מזהם, פחם שלא משלם מס, כמו הגז הטבעי למדינה, ופחם שהעלות שלו היום, באקוויוולנט לגז טבעי, הוא $12 ל-MMBTU. זאת אומרת, מדינת ישראל חוטפת סתירה מהפחם הזה מכל מקום. והסיבה שאנחנו לא עוברים עדיין לגז טבעי ומנתקים את הפחם לחלוטין, היא כמובן תשתיות, מחכים שגם אנרג'יאן תגיע, הרחבת לוויתן. בסופו של דבר מדינת ישראל לקחה החלטה שעד 2025 לא יהיה פה פחם בהדרגה, וזה מוסיף לנו למעלה מ-4 BCM. עכשיו אנחנו מסתכלים על מה יורד, מדברים המון על אנרגיות מתחדשות. חברים, בואו נתחבר למספרים. אם אנחנו לוקחים את היעד של המדינה, ואומרים 30% אנרגיות מתחדשות ב-2030, ומתחברים לזה, לוקחים את התחזית ביקוש לחשמל של BDO, אנחנו רואים ירידה בביקוש לגז טבעי של סך הכל 5 BCM, וזה בהנחה שעמדו בכלל היעדים. עכשיו, מי שמבין ומי שיודע ומי שקצת מכיר, משבר האנרגיה באירופה לא קשור היום לרוסיה. יש המון ככה בלבול. המשבר התחיל לפני שנה, שנה וחצי, בעיקר בגלל שמדינות רבות באירופה שמו יעדים לא ריאליים לאנרגיות מתחדשות, והם לא עמדו בהם. ואז צריך למלא את זה. ואיך ממלאים את זה? ממלאים את זה עם אנרגיה זמינה, אז מתחילים עם גז טבעי, ואז זורמים לפחם או סולר, כי אין מספיק גז טבעי. ואנחנו ניגע בזה, ולכן המחירים באירופה האמירו ל-30 ו-40 דולר ל-MMBTU. אנחנו המדינה בערך הבודדה בעולם, שנשארה עם מחירים מאוד יציבים של אנרגיה. ואם תראו את העלייה האחרונה במחיר החשמל, העלייה האחרונה של קצת יותר מ-5% היא כולה הפחם. הגז טבעי הוריד את המחיר החשמל. היא כולה פחם. אז שאנחנו מסיימים את 2030 ואנחנו מסתכלים על הכניסה של
חשמל לתחבורה, בעצם רכבים חשמליים, אין בתחבורה הפרטית ואין בתחבורה הציבורית, אנחנו רואים עוד ביקוש של 2.5 BCM, קצת בתעשייה, אנחנו מסיימים את 2030 עם ביקושים במשק הישראלי בלבד של 20 BCM. חברים, 66% גידול בביקושים רק במשק הישראלי, וזה מאוד יציב. כי הדברים שראיתם פה הם דברים ברורים, חדים, אין הרבה משחקים. אי אפשר לייצר 50% או 70% כאן בישראל מאנרגיה מתחדשת, זה לא עובד, גם 30% זה סופר מאתגר. אנחנו רואים פה אפסייד מאוד מאוד משמעותי בשוק הישראלי, היציב והבטוח, מבחינת ביקושים לגז טבעי. כשאנחנו מתקדמים וניקח אתכם מזרחה עכשיו, ונזרום לשכנתנו ירדן, ירדן היא מדינה מאוד מאוד יציבה בצריכת האנרגיה שלה, אבל יש נקודה שמאוד מעניין לראות גם בהיבט של מצרים וגם בהיבט של ירדן, וזה חלק מהניתוחים שאנחנו עושים. תראו את צריכת החשמל פר קפיטה בירדן ומצרים, עזבו, אל תשבו אותם אלינו, אל תשבו אותם למדינות ה-OECD, הסתכלו רק על לבנון אפילו. הפוטנציאל לעלייה דרמטית בביקוש החשמל, רק בגלל שאנשים עוברים מלהדליק מנורה בבית, גם לייצר, גם להפעיל מכונת כביסה וגם להפעיל מדיח, הוא פוטנציאל עצום באוכלוסייה המקומית. וזה חלק ממה שאנחנו רואים ומזהים באזור, יש פה ביקושים כבושים אדירים, ואנחנו רואים שהם מגיעים. עכשיו, כשאני מסתכל על ירדן, אנחנו רואים צריכה מאוד ברורה מלוויתן של כ-3 BCM בשנה, זה גרוסו מודו יהיה הסביבה שאנחנו רואים שנים קדימה, חתמנו איתם הסכם עד 2035, שיכול גם להתארך עד 2037, כאשר את עיקר הגידול בצריכת החשמל בירדן ימלאו אנרגיות מתחדשות, שוב, בהנחה שירדן תעבוד ביעדים שלה, לאנרגיות מתחדשות, גם שם זה מאתגר, גם שם זה לא פשוט, אבל לשם אנחנו הולכים. אז ירדן היא מבחינתנו עוגן מאוד יציב, לא איזה צמיחה מטורפת מבחינת צריכת הגז, אבל מאוד מאוד יציבה בביקושים. נזרום איתכם קצת דרומה, למדינה שהיא בעצם הכי מעניינת באזור שלנו מבחינת מגרש המשחקים של גז טבעי, מצרים. תבינו שנייה את המגניטוד של מצרים. מצרים היא מדינה של 100 מיליון תושבים, ראיתם את צריכת החשמל פר קפיטה, אתם מבינים מה זה אומר, שעוד 100 מיליון תושבים רק מפעילים עוד מכונת כביסה. יש פה דרמה בשוק המצרי מבחינת היקף הביקושים הפוטנציאליים שלהם. אבל תראו את מערכת הגז הטבעי, זה מערכת גז טבעי שמגיעה לבתים, זה לא רק ייצור חשמל שם, זה תעשייה. תעשייה מאוד מסורתית ומסיבית, תעשיית פלדה ומלט, תעשיית זכוכית, קרמיקה, תעשייה אמיתית, מסורתית, צרכנית, אנרגיה משמעותית, וזאת מצרים. עכשיו, אם תסתכלו על 2022, השנה הכי טובה ever בהפקה המצרית, כשמאגר זור מפיק בפועל 26 BCM, הכי טובה עבר, ב-2021 מצרים נמצאת בשורטג', מצרים נמצאת במחסור, וכשאנחנו מסתכלים רק על השנה הנוכחית ושואלים את עצמנו, אילו היה לנו עוד תשתית, כמה המצרים היו יכולים לקחת, אנחנו מדברים על למעלה מ-10 BCM שמחר בבוקר יש להם מקום במצרים, וככל שאנחנו מתקדמים משנה לשנה, אנחנו רואים שהמצרים צריכים עוד גז. ואם אני מסתכל על נקודה, בין אם זה 2030 או לפני, אנחנו מדברים שעל מחסור של כ-30 BCM. חברים, 30 BCM. והמחסור הזה יתמלא על ידי שלב ב' של לוויתן, הוא יתמלא על ידי אפרודיטה, והוא יתמלא על ידי תגלויות מקומיות. אני חושב שכולנו התבגרנו מהעולם הזה, שפעם כל איזה תגלית או כל איזה כותרת בעיתון כאן על תגלית הייתה מנערת פה את השווקים. אני עדיין זוכר שקמתי יום אחד וראיתי כותרת שיש תגלית נור, 90 TCF במצרים. אמרתי, איך יכול להיות? אנחנו חיים את מצרים, מכירים כל מאגר, אין קידוח כזה בכלל. אבל היה פה כותרת שזעזע את השווקים, והתקשרתי לבכיר במשרד האנרגיה המצרי ואמרתי לו, תגיד לי מה זה? אמר, אין לנו מושג על מה אתם מדברים.
אז אני חושב שקצת התבגרנו מהעולם הזה, ואנחנו יודעים, מצרים יהיו באות הגליות. אבל מצרים צריכה לתת מענה ל-30 BCM נוספים של ביקושים, 30 בשנה, חברים. ויש פה מקום ודמור דמרייר, וזה בהתעלם מיכולת להמיר עוד תעשייה לגז טבעי, ובהתעלם מהצמיחה הצפויה במצרים, שצפויה להיות הרבה יותר משמעותית משנים עבר. אז זה מצרים. עכשיו, מה שחשוב לי להסביר, וזה גם נוגע לדוח שהוצאנו ממש לאחרונה בקשר עם הזרמת גז למצרים דרך ירדן. אז ראשית חשוב לראות את המפה הזאת ולהבין. ישראל, ירדן, מצרים, אנחנו גריד אחד, אנחנו משק אחד, תתרקלו. אנחנו לא אי אנרגטי יותר, העולמות שאנחנו היינו, אי שלנו, עולם החשמל, הוא לא עולם הגז הטבעי. עולם הגז הטבעי הוא אחר. תסתכלו את המערכת. עכשיו, מה קורה היום? אנחנו מזרימים גז ממאגר לוויתן, מעבירים אותו דרך המערכת של נתגז לאשקלון, ומאשקלון הגז זורם למצרים דרך צינור EMG. מכירים את זה? הקפסיטי של נתגז לאשקלון היום הוא מוגבל. אנחנו מצליחים, אגב, הצלחנו יותר ממה שחשבנו, חשבנו על 4.5 BCM, בפועל עברנו את החמישה BCM יכולת, אנחנו מצליחים להעביר למצרים כ-5 BCM דרך EMG. אבל זה לא מספיק, הם רוצים עוד, ואנחנו רוצים עוד לתת. אז קידמנו יחד עם נתגז, חיבור ימי, אתם רואים שם בכחול, שבעצם יהיה מוכן בראשית השנה הבאה, רבעון ראשון 2023, והחיבור הימי הזה מגדיל את מערכת ההולכה של נתגז בצורה שתאפשר לנו להזרים דרך EMG למצרים, 8, אולי קצת יותר BCM בשנה. זאת אומרת, אנחנו מגדילים בצורה דרמטית את יכולת ההזרמה למצרים, דרך EMG. אבל רוצים גז גבר השנה, זאת אומרת, מחר בבוקר. ועבדנו קשה עם המצרים ועם הירדנים, כי יש שם מערכת הסכמים ישנה, והיה צריך לעדכן רגולציה, והיה צריך לבדוק את התשתית. ולמעשה מה שחתמנו שבוע שעבר, זה על הדבר הבא. אתם רואים את הגז, את הצנרת שהולכת לירדן, דרך ירדן, חוצה את כל ירדן, יורדת לעקבה, עושה טיול לטאבה ונכנסת למצרים דרך הצינור הפן ערבי. למעשה מה שיהיה, וזה מה שרצינו להשיג. ואגב, ה-DCF שלנו לא מבטא את זה ב-100%, כי עדיין עד שזה לא עובד, אנחנו לא רוצים לקחת את מלוא הפוטנציאל של זה. הרעיון הוא פשוט, פותחים את הברז של לוויתן עד הסוף, מה שנצרח בישראל, נצרח בישראל, מה שנצרח בירדן, נצרח בירדן, מה שאפשר להעביר המקסימום דרך EMG עובר דרך EMG, וכל הבלנס וכל העודפים, לא רק שלנו, גם לוויתן וגם תמר, אין פה מגבלה, הצינור הזה הוא צינור של 12 BCM, כל העודפים הללו יעברו למשק המצרי, מתוך מטרה אחת, זה גם כלכלה, וגם אופטימיזציה של תשתיות. בסופו של דבר, אני לא מקים עוד תשתית כדי לנצל את הגז, אלא עושה אופטימיזציה של התשתית עם מינימום פוטפרינט מבחינה תכנונית. אז זה מה שאנחנו רואים, זה מה שחתמנו. בחזון, זה בעצם אומר, זה לא משנה עכשיו, עם EMG, עם השמונה BCM, בלי EMG, כל מולקולה פנויה שתהיה כל מאגר בישראל, אבל אנחנו כמובן פה לוויתן, תזרום למצרים דרך ירדן על מנת לענות על הביקושים בשוק המצרי. אז זה בעצם אופטימיזציה של התשתית הקיימת. עכשיו נעבור ונדבר על החזון שלנו, מה אנחנו רואים, איך אנחנו רואים, ראיתם את השווקים, ראיתם את הביקושים, אנחנו, מאוד מאוד חשוב לנו לנסות ולהיחשף לעולם ה-LNG. שימו לב, אני אומר להיחשף, אין לי איזשהו, נקרא לזה רבק, לרוץ ולשווק LNG. זה לא המומחיות שלנו, יש שחקנים מאוד מאוד גדולים שעושים את זה. יש לי רצון מאוד מאוד גדול, יש לנו רצון מאוד מאוד גדול, להיחשף למחירים באירופה ובאסיה, ותכף נדבר עליהם ונגיע אליהם. למה? הם מאוד וולטילים, מאוד מאוד וולטילים. זה יכול להיות בשנה אחת, $4 ואפילו פחות, וזה יכול להיות בשנה 30, 40, $50. אבל כשאנחנו מסתכלים על הממוצע הרב שנתי,
באסיה ובאירופה, בנטבק אלינו, לפלטפורמה שלנו, גם כשאנחנו מסתכלים אחורה, וגם כשאנחנו מסתכלים על תחזיות קדימה, אנחנו רואים נטבק גבוה משמעותית מהשוק האזורי. ולכן, בחזון שלנו, ברצון שלנו, היעד שלנו, להיחשף למחירים של שוק ה-LNG. איך עושים את זה? אז אופציה מספר אחת מבחינתנו, ולא רק בדירוג שלה, אלא היא מה שאנחנו עובדים עליו יום-יום. אתם מכירים את זה משנים עברו, עבדנו על זה מאוד קשה בעבר, עוד בימי BG, הסתובבנו גדעון ואני במשרדיהם, אחרי זה הם נרחשו על ידי של, אז חיכינו, לאחר מכן הגיע מתווה הגז, כל פעם היה משהו. אני בדלק משנת 2009, מעולם לא היו תנאים כאלה טובים כמו עכשיו, אין מהבחינה הגיאופוליטית, אין מבחינת השווקים, אין מבחינת התשתיות הקיימות, לממש את האופציה הזאת. ומה זה האופציה הזאת? האופציה הזאת היא למעשה שילוב בין לוויתן לאפרודיטה, אבל נתחיל קודם כל בלוויתן. אנחנו מדברים על שלב ב' של לוויתן, תכננו את הפלטפורמה בצורה שעל הפלטפורמה הקיימת, בלי להרחיב תשתיות נוספות, אנחנו יכולים להגדיל את ההפקה מ-12 ל-21 BCM, אולי קצת יותר. יש לנו 9 BCM נוספים. הרעיון הוא להקים צינור ישיר למתקן ההנזלה איתקו במצרים, מתקן של 12 BCM בשנה, שהליפטינג רייטס, הגז שם שייך 50% לשל, 50% לטוטל, של שותפה שלנו באפרודיטה, ולכן גם לה יש אינטרס לפתח את זה. שברון הצטרפה אלינו, ועם כל הכבוד לנובל שהייתה חברה מדהימה, והייתה לנו מערכת יחסים נדירה, ועבדנו כגוף אחד, שברון מביאה לשולחן יכולות הרבה הרבה יותר גבוהות, בעיקר בעולם ה-LNG. בעיקר בעולם השווקים הגלובליים, ואת זה אנחנו רוצים לנצל כדי לפתח את אפרודיטה עם 6-8 BCM בשנה, יחד עם לוויתן, ולהזרים למצרים כ-12 BCM בשנה לאיתקו, ואת היתרה לתת מענה לביקושים הגוברים במשק הישראלי. המשק הישראלי צריך את זה, ואנחנו נהיה שם בשבילו. אז זה בעצם החזון. לחזון הזה צריך לשים שני קוויאטים. אחד, זה יכול להיות רק לוויתן. למה? דיברתי איתכם על ניצול ואופטימיזציה של תשתיות. אנחנו מסתכלים מבחינת אפרודיטה כחלק מהעמקת היחסים שלנו, ואין ספק שלפני 5-6 שנים לא יכלנו לדבר על זה בצורה כזאת. אנחנו מסתכלים היום על לחבר את אפרודיטה למערכות הפקה, תשתיות קיימות במצרים. תחשבו שבעצם אנחנו עושים קידוח, צינור ומתחברים לפלטפורמה או ל-FPSO, הוא קיים במצרים, אנחנו מוזילים, יכולים להוזיל, את עלות ההקמה של אפרודיטה ב-50-70%, ובעצם להראות כלכליות מדהימה לאפרודיטה. אגב, אפרודיטה, אני חושב שנעלם לא מעט, גם כשאני קורא את האנליזה שלכם, לא מתייחסים אליו. חבר'ה, אפרודיטה הוא מאגר שיפותח, אנחנו מאוד מפוקסים עליו, כחלק מלוויתן או באופן עצמאי. אז זה מה שאנחנו רואים כאופציה הראשונה. אבל ראיתם את השוק המצרי. השוק המצרי, ופה אני מתייחס לדמייטה קצת כחלק מהשוק המצרי, כי דמייטה שונה, מתקן ה-LNG דמייטה קצת שונה מאיתקו. מתקן ה-LNG דמייטה הוא מתקן של 7.5 BCM בשנה, 50% E&I, 50% ממשלת מצרים. זאת אומרת, לממשלת מצרים יש אינטרס לא קטן שדמייטה גם יהיה מלא. אבל לא רק דמייטה, ממשלת מצרים רוצה להבטיח את ההפקה או את הביקושים במשק המקומי. אז אנחנו מסתכלים בעצם על שתי אלטרנטיבות מרכזיות. עסקה אל מול של למתקן ה-LNG איתקו, עסקה אל מול המצרים שהיא משלבת משק מקומי, ודמייטה. וזה הפוקוס שלנו, זה משהו שאנחנו חיים אותו כמעט ברמה יומיומית, ואני מאוד מאוד מקווה שבתקופה הקרובה נצליח להביא דליברי. שימו לב לדבר נוסף שהוא חשוב לראות. כשאנחנו מדברים על עסקה למשק המקומי, לא בהכרח אנחנו מדברים על צינור ימי נוסף. יש אפשרות שפיתחנו אותה יחד עם שותפינו המצרים
כבר ב-2018, אני חושב שזה היה במצגות שלי עוד אז, שנקראת ניצנה. מה זה ניצנה? זה חיבור מערכת ההולכה הישראלית עם מערכת ההולכה המצרית ביבשה. פרויקט של 100-150 מיליון דולר, שיכול להוסיף עוד 6 BCM capacity לייצוא למצרים. חברים, וזה יכול להיות תוך 2-3, זאת אומרת, זה פרויקט שיש לו תשואה פנומנלית, והוא יכול להיות שם. ואני יכול לומר לכם שממשלת ישראל וממשלת מצרים מקדמות את הדבר הזה במקביל, התחיל פה תהליך גם של פרמיטינג, זה משהו שלהערכתי יקרה, בין אם נעשה את עדכו ובין אם לא, כי זה חלק מאותה ראייה של מערכת הולכה אחת, גריד אחד בין השווקים. אז נסיים את הסיפור בעולם של ה-FLNG. תראו, ה-FLNG זה משהו שאנחנו עובדים עליו שנים רבות וטובות. אני יכול לומר לכם, גם מיסטר תשובה הסתובב איתנו בקוריאה ובסינגפור וכו', זה משהו שכל התעשייה הולכת אליו. אבל בלוחות זמנים הוא יותר ארוך ממה שראיתם כאופציה ב'. ומה שאנחנו מסתכלים היום על ה-FLNG, עשינו תהליך גם אל מול אקסמר, חברה בינלאומית מובילה, גם מול גולר. בסופו של דבר, מה שאנחנו רואים בעולם ה-FLNG, זה משהו שיכול לקרום פה אור וגידים, והוא יכול להיות שלב 3 של לוויתן. שלב 2 יהיה, צפוי להיות אחת מהאלטרנטיבות שהצגנו, ממש כבקאפ עולם ה-FLNG. FLNG יכול להיות אדון לשלב 2 של לוויתן, ובעצם להגדיל את ההפקה ב5-6 BCM נוספים, באונייה שגם עושה טיפול וגם עושה הנזלה ביחד בלוח זמנים קצת יותר רחוק, אבל זה גם חלק מהתהליך שלנו. ולפני שנסיים את הזירה האזורית, עוד מילה אחת, כי אתם שומעים את זה ואנחנו שומעים את זה וכו', השוק הטורקי. לאורך השנים אנחנו הסתכלנו על טורקיה, היה לנו תהליך מאוד מאוד ארוך שם, ובסופו של דבר בחרנו באופציה המצרית, לא טעינו. לא טעינו. אנחנו לא הולכים לסדם מחירים באופציה המצרית כדי לקדם אופציה טורקית תיאורטית. העמדה שלנו הייתה תמיד מאוד מאוד ברורה. אתם רוצים גז על הכיפק, אנחנו מוכנים לתת, תבנו אתם את הצינור אלינו, נספק לכם גז. אם לא נראה skin in the game, לא נראה השקעה משמעותית של גורמים טורקיים, אנחנו לא נהיה שם, אנחנו נעשה את זה, אם זה יהיה בלנס ומאוזן, אגב, בדיוק כמו שעשינו עם המצרים, כי מי שזוכר, ממשלת מצרים נכנסה איתנו שותפה ב-EMG והביאה כסף קש אמיתי, וזה מה שמייצר שותפות, ואנחנו נייצר את זה אם יהיה קאונטר פארטי לעסקה הזאת. אז כדי לסיים את כל הסיפור הזה, אני רוצה בכל זאת לקחת אתכם למה שקורה בעולם, ומה שקורה בעולם הוא באמת יוצא דופן. תראו את רמות המחירים באירופה, אנחנו מדברים על מחירים שנעים בסביבות ה-30 דולר ל-MMBTU. זאת אומרת, אם היום היינו עם איתקו, היינו מוכרים גז נטבק באזור בין ה-25 ל-30 דולר ל-MMBTU, מה שאנחנו עושים כאן, מה שהיינו עושים בשנה אחת, זה בעצם אקוויוולנטי לחמש שנים של היום, לשם אנחנו רוצים להגיע, לשם אנחנו רוצים להיחשף. יהיו גם שנים קשות. אבל בממוצע הרב שנתי יהיה פה, אנחנו חושבים, הרבה יותר טוב מרמות המחירים שאנחנו רואים, והן מעולות, לא מתלוננים. ותראו גם באסיה על אותו רעיון, 25 דולר ל-MMBTU. למה אני מראה פה את ארצות הברית? ארצות הברית היא למעשה התחרות בעולם ההנזלה, נכנס מאוד מאוד חזק להנזלה. חברים, ארצות הברית היא לא העולם של 2-3 דולר ל-MMBTU, אתם רואים פה את ההאב. היום ארצות הברית מייצאת ב-10, 11, 12 דולר ל-MMBTU. זה המגרש משחקים הגלובלי, זה התחרות, ולשם אנחנו מסתכלים מאוד משמעותי. אז סיימנו את העולם הזה, דיברנו על א', איך אנחנו לוקחים את מה שקיים, את התשתית הקיימת, וממקסמים את הערך. ב', דיברנו על איך אנחנו לוקחים את שלב ב', ואולי גם שלב ג' של לוויתן, מה הראייה האזורית שלנו. אבל אני רוצה לקחת אתכם דרך בעצם מה שצברנו. מה שעשינו עד היום זה למעשה לייצר מערכות קשרים אזוריות מאוד משמעותיות, שהן לא נשענות על, הייתי אומר, פרויקטים מזויפים של להקים חוות טוליפים, לליטוף טוליפים במדבר, אלא
אדנים כלכליים אמיתיים. ואת האדנים הללו התחלנו בעסקה עם מצרים, אתם רואים פה את דוקטור אלה ערפה, השותף המצרי שלנו, למעשה מי שרוכש את הגז במצרים, התחלנו ב-2014, התקדמנו מהעסקה עם המצרים, MOU שהיה אז, לעסקה עם ממשלת ירדן בשנת 2016, אותו GSPA שהיום אנחנו מספקים דרכו, משם אנחנו התקדמנו לעסקה שהיא הייתה הכי מורכבת שנגעתי בעבר, עסקת EMG. חברים, שהתחלנו את הדרך בלנסות ולגבש רכישה של צינור EMG, שותפי EMG לא היו מוכנים לשבת ביחד באותו חדר. זאת אומרת, ככה התחלנו, ולקח לנו 3-4 שנים להביא אותם לחדר אחד כדי לדבר. אבל בסוף הצלחנו, ויחד עם ממשלת מצרים גיבשנו את העסקה של EMG. היום זה עובד, זה מכריח את עצמו ברמה יומית. התקדמנו הלאה. אתם רואים פה את החניכה, שר האנרגיה המצרי, בא לחנוך את לוויתן, שנת 2020, באירוע מאוד מרגש. אותו שר מ-2012 אנחנו עובדים איתו, הוא היה יושב ראש של החברה הלאומית של הגז של מצרים, לאחר מכן עבר להיות שר, איש מקסים ומאוד מאמין בחיבורים הללו, תכף נראה אותו שוב, באירוע אחר. הצלחנו, דרך מערכות היחסים, דרך ההיכרויות האישיות, להביא את מובדלה, חברה ממשלתית לאומית מאבו דאבי, להיות שותפה בתמר. וחברים, אני רוצה לומר משהו, כי שאלו אותי, מובדלה, אוקיי, אתם יצאתם מתמר, למה זה כל כך חשוב לכם? מובדלה, חברה ממשלתית מאבו דאבי, מביאה סטביליטי נוסף לתעשייה שלנו. כשאנחנו מסתכלים על הזירה האזורית ומובדלה יושבת פה, זה עוד נדבך של איזון לתעשייה שלנו. וכשאנחנו מסתכלים, ונסיים בשבוע שעבר, נראה לכם החתימה שבוע שעבר על ההזרמה דרך ירדן. אתם רואים פה את החותמים, מנהל הפעילות של שברון בישראל, ג'ף, ופואד רשד, שהוא היושב ראש של החברה הממשלתית המצרית, שמחזיקה בצנרת ההולכה הירדנית, הכל מורכב שם, וכמובן שר האנרגיה המצרי, קליי נף, המנכ״ל האפסטרים של שברון, ואני, זה בסופו של דבר, מה שמייצר ערכים, ולשם אנחנו שואפים. ואז עשינו ניתוח, ואמרנו לעצמנו את הדבר הבא, איך אנחנו לוקחים את הידע הגיאולוגי שיש לנו בים התיכון, איך אנחנו לוקחים את ההבנה של האנרגיה בים התיכון, איך אנחנו לוקחים את הקשרים האזוריים שרקמנו, וממנפים את זה לתשואה עבור המשקיעים שלנו. ועשינו ניתוח של מדינה-מדינה, והגענו למרוקו, ופה אתם רואים מכתב שהוא מאוד אישי עבורי, אני בן ליוצא מרוקו, לקבל מכתב ממלך מרוקו, כולכם מכירים את הסיפורים. ובעצם דרך הפעילות לקבל מכתב אישי ממלך מרוקו שאומר, ראיתי את הדרך, התרשמתי, אני מזמין אתכם לפעול פה, זה היה מאוד מרגש עבורנו, ואני שמח להודיע לכם שאנחנו במסע ומתן מתקדם לכניסה לרישיונות חיפוש והפקה במרוקו. מה ראינו במרוקו? קודם כל, מבחינת השוק, מרוקו היא מאוד מזכירה את ישראל שלפני 15 שנה מבחינת שוק האנרגיה. מדינה שמייצרת יותר מ-50% מהחשמל שלה בפחם. עם יכולת, עם תשתית שקיימת לגז טבעי, עם רצון להתקדם הלאה, עם יציבות רגולטורית מאוד מאוד ברורה, ועם פוטנציאל גיאולוגי עצום. כי מה שאתם רואים, וזה לא רק זה, כי יש עוד אזורים במרוקו שאנחנו מסתכלים עליהם, מה שאתם רואים שמרוקו למעשה היא extension, היא המשך ישיר של פליי מוכח, של תגליות גז וגם נפט, אבל בעיקר גז טבעי מאוד משמעותיות, בסנגל ומאוריטניה. וכמו שלמדנו גם פה באזור, כן, הגבול המדיני לא קובע את הגבול הגיאולוגי, והציפייה שלנו זה לנסות ולמצוא, לאתר את אותו פוטנציאל גיאולוגי. אנחנו רואים שם דברים, ואני מקווה שבקרוב נוכל לדווח לכם בדוח מיידי בדיוק על איפה אנחנו שמנו את היד, מאוד מאוד מעניין אותנו כמדינה. אז זה בעצם לוקח אתכם קצת להבין את האסטרטגיה שלנו גם בצמיחה בתחום הגז הטבעי, איך אנחנו רואים, לאן אנחנו הולכים. פוקוס לא קטן בפעילות שלנו לאורך השנים, זה לא מהיום, זה כל הנושא של סביבה,
הנושא של ממשל תאגידי, הנושא של מעורבות חברתית, זה, הייתי אומר, ב-DNA ובנפש שלנו. עכשיו, חשוב להבין, אנחנו עושים את זה לאורך השנים, אני חושב שחטאנו בעניין הזה שלא שיקפנו את זה החוצה. זאת אומרת, עשינו את זה, אנחנו תמיד אמרנו, אין הברכה שורה אלא לנסתר מעין, ועבדנו על זה. לדעתי, אנחנו השותפות היחידה שהחזיקה, למשל, בעולם הממשל התאגידי, 3 דח"צים. היום, אני שמח לבשר לכם שאנחנו לוקחים על עצמנו לפרסם דוח ESG שנתי עם הדוחות, או מיד לאחר הדוחות הכספיים שלנו. עכשיו, שתבינו, האימפקט של תעשיית הגז הטבעי מבחינת סביבה הוא דרמטי. ואני מרשה לעצמי לומר שאין תעשייה בישראל שתרמה להפחתת הזיהום, לשיפור איכות הסביבה כמו תעשיית הגז הטבעי, במספרים, בעובדות, לא בכותרות וקשקושים. תראו פה, ב-2012 לפני כניסת לוויתן, תראו את רמות המזהמים בישראל, נוקסים וסוקסים, שימו לב, שלמרות גידול בייצור החשמל, תראו איפה אנחנו נמצאים היום, ירידה של למעלה מ-70% בעולם של הפחתת הפלטות המזהמים בישראל. חברים, זה אמיתי, זה לא תיאוריה. ופה ב-2022 ראיתם, פחות מ-10% מהחשמל שלנו מיוצר באנרגיה מתחדשת. אז אי אפשר להתעלם מהתרומה המשמעותית של הגז הטבעי לסביבה בישראל. עכשיו, זה לא רק בעולם של המזהמים. תראו את העולם גזי החממה, אנחנו כ-25%, שוב, למרות עלייה בייצור החשמל, הפחתנו את גזי החממה ב-25%. זה האימפקט שלנו, ואת האימפקט הזה צריך להביא החוצה. זה האמת של החיים מבחינתנו, או כמו שאנחנו נוהגים לומר, גם האמת היא אופציה. אז זה האימפקט שלנו. מה שאנחנו עשינו, בחרנו מבחינת ESG במתודולוגיה שנקראת SDG, זה מתודולוגיה גלובלית לפרסום דוח ESG, מתוכה בוחרים את הדברים שאנחנו מתפקסים עליהם, בחרנו להתפקס על אקלים, על עולם הסביבה הימית כמובן, שזה מחובר אלינו, אבל גם בחרנו לדבר על אנרגיות אלטרנטיביות ולהיכנס לעולם האנרגיות האלטרנטיביות, תהיו איתי כי אני אגיע לזה. ובסופו של יום, כשאנחנו מסתכלים על הוויז'ן, הוויז'ן שלנו מתחבר ליעדים ששמה מדינת ישראל, להיות ב-2050 נט זירו מבחינה סביבתית, זה היעד שלנו, אנחנו נגיע לשם וגם נראה לכם איך אנחנו מגיעים לשם. ולאיך אנחנו מגיעים לשם, אנחנו עוברים לרגל הרביעית של המצגת, ובעצם לפרק האחרון שאני רוצה להציג בפניכם, וזה פרק של עולם הדלקים האלטרנטיביות, או אנרגיות אלטרנטיביות, יותר נכון לומר, ובאנרגיות האלטרנטיביות, פוקוס מאוד משמעותי שלנו, לצד עולם האנרגיות המתחדשות, זה עולם המימן הכחול. מה זה מימן כחול? מה שאתם רואים פה בעצם זה מולקולה. המולקולה, הכדור המרכזי, זה הקרבון, זה ה-C. אנחנו בעצם לוקחים את המולקולה הזאת ומפרקים אותה לשתיים. ה-C הקרבון, בעצם המזהם, אנחנו לוקדים אותו, הוא יכול לשמש לתעשיות מסוימות, כמו תעשיית ההתפלה, אבל מה שהוא לא משמש לתעשייה, הוא יוטמן. הוא יוטמן באדמה, או במאגרים ישנים, או בקיבים, מערות כאלה באדמה, והמימן, שהוא דלק נקי לחלוטין, חף מכל זיהום, ילך לתעשייה, ילך בעצם להניע תחבורה, ילך להניע את עולם תחנות הכוח, ואנחנו מתקדמים פה בעולם הזה לפיילוט, עם תחנת כוח בישראל, לייצור מימן כחול מגז טבעי, מה שמאפשר לנו לא רק ליהנות מעולם הנט זירו, אלא גם מבחינה כלכלית ליהנות מהטבות מס גלובליות שינתנו לייצור חף מפחמן. וזה פוקוס מאוד משמעותי שלנו. העולם האחר זה עולם המתחדשות. צריך לומר, ואני אומר כבר, ברור לי, כל העולם נמצא על מתחדשות. איזשהו טרנד, ברור. אנחנו שאלנו את עצמנו, מה הערך המוסף שלנו שם? זאת אומרת, אם אין לנו ערך מוסף, למה להיות שם? למה להיכנס לשם בכלל? וניתחנו את עולם המתחדשות
ממספר אלמנטים. נתחיל בעולם של הגיאוגרפיה. בעצם שאלנו את עצמנו איפה אנחנו רוצים להיות גיאוגרפית. ניתחנו את ישראל. צריך לומר, בהיבט של המתחדשות, אנחנו לא רואים את עצמנו נכנסים לפעילות בישראל. ראשית, כי רמת התשואות שראינו, זה לא מה שאנחנו עושים טארגט. זה לא מעניין אותנו, מעדיפים לא לעשות את זה, ובעצם להתקדם למקומות אחרים. אבל גם בעולם הרגולציה, אין ספק שאם נעשה פה משהו שהוא מינינגפול גדול, אז אנחנו יכולים להיכנס לעולם של הגבלים עסקיים וכו'. הפוקוס שלנו הוא לא ישראל. ניתחנו את הזירה האזורית, היא מאוד מעניינת, אבל היה חשוב לנו להביא גיוון של החשיפות שלנו, ולכן מבחינה גיאוגרפית הפוקוס שלנו, מדינות OECD צומחות בעולם המתחדשות, אפשר לחדד, ארצות הברית היא מאוד גדולה, יש שוני עצום בין המדינות השונות. מה אנחנו מביאים לשולחן הזה? אני חושב שזה משהו שמאוד חשוב להבין. אנחנו מביאים יכולת להוציא לפועל פרויקטים גדולים, משמעותיים, ולעמוד בתקציב ולוחות זמנים. אתם מבינים שזה לא משהו שהוא מה בכך. אנחנו מביאים יכולת והבנה מאוד משמעותית בעולם האנרגיה, ובמיוחד בחיבוריות בין גז טבעי, מתחדשות וחשמל. זה חלק מאוד מרכזי בעצם שיפור, או הייתי אומר מקסום, הכניסה לאנרגיות מתחדשות, היכולת לשחק בין פיק לשפל, לשחק בין גז טבעי למתחדשות, זה משהו שאנחנו מבינים בו טוב, ואנחנו רוצים להביא את זה לפועל, וכמובן היכולת שלנו לממן, access לקפיטל, זה מה שאנחנו רואים. כשאנחנו מסתכלים על זה, הדרך שבה אנחנו חושבים להיכנס, הדרך שבה אנחנו רוצים להיכנס, זה בעצם דרך פלטפורמה שאנחנו מחפשים, אנחנו בכמה תהליכים על פלטפורמות משמעותיות עם פייפליין של ג'יגוואט משמעותי, כדי להיכנס לעולם המתחדשות. אני אומר פה שוב, זה לא must. לא נעשה את זה כי חייב, נעשה את זה רק אם נמצא את הפיט הנכון מבחינת התשואות, מבחינת הכלכלה, מבחינת היכולת אקסקיושן שלנו, מבחינת היכולת שלנו להביא ערכים מוספים. ובזה חברים בעצם אני סוגר את מה שרצינו להראות בפניכם היום.